חדשות רמב״ם, שלום לכם. המאבטחים של רמב״ם, כמו כל עובדי המגזרים בבית החולים, עוברים קורס החייאה בסיסית, הכשרה, שעליה אחראית האחות אילנה סימנטוב דודלס, מרכזת מערך החייאה. את הסדנה שהתקיימה בסוף השבוע שעבר צילמנו, והנה לא חלפו 4 ימים, וכבר בתחילת השבוע הזדמן למאבטחים להוכיח עד כמה חשובה ההשתלמות. אישה מבוגרת שהובאה למיון התמוטטה ברחבה ואיבדה את ההכרה. המאבטחים נערו אליה, החלו בעיסוי שאותו למדו בסדנה רק כמה ימים קודם לכן, והשיבו לה את הכרתה. נספר לכם שאין זו הפעם הראשונה שהמאבטחים משתתפים בסיוע לאנשים שמתמוטטים בסמיכות לבית החולים. במיוחד שאנחנו כמחלקת ביטחון נמצאים בכל מקום בבית חולים, ואנחנו עם האינטראקציה הראשונית עם כל בן אדם שמגיע לבית חולים. מי שנגיש ראשון למקום, בעיקר זה הצוות של הביטחון, כי כל שאר הצוות הרפואי נמצאים או במחלקות או בזמן טיפולים לאותם לאנשים אחרים שבאים לבית חולים. ועוד קצת אקשן, השבוע החולף היה עמוס מאוד מבחינת טראומה. רמב״ם הוא כידוע בית החולים המרכזי בצפון בכל הקשור לפינוי נפגעים. בין המקרים הבולטים שהגיעו בשבוע האחרון, צנחן שהתרסק בצפון, בני נוער דקורים שחייהם ניצלו ברגע האחרון בניתוח חירום בחדר ההלם, ושוטרים שנתקרו באירוע אלימות קשה בטירת הכרמל. הידע הרב שנצבר כאן ברמב״ם בתחום הטראומה בא לידי ביטוי בהזמנה של משלחת בכירי מערך הרפואה הדחופה והכירורגיה שלנו בראשות פרופסור יורם קלוגר לכנס שהתקיים בברזיל. שם הם חלקו את הידע שלהם עם רופאים מכל העולם. נמשיך עם חדשה טרייה מהתנור. תאמרו מזל טוב לשני סגני מנהל בית החולים החדשים שלנו, דוקטור אבי וייסמן, מרדים בכיר וחבר הנהלת בית החולים, זכה במכרז לתפקיד סגן מנהל בית החולים, ויחד איתו זכתה במכרז לתפקיד סגנית מנהל בית החולים, הדוקטור מיכל מקל, כירורגית בכירה וחברת הנהלה. שיהיה להם בהצלחה בכל המשימות, הצלחתם, הצלחתנו. לקראת סיום, אם עוד לא נרשמתם, יש לכם עוד הזדמנות. ביום שישי הבא, 2 ביוני, בשעות הבוקר המוקדמות, יוזנק משחק קף קרמל. על רקע התמונות מהמשחה שנערך בשנה שעברה, נספר לכם שבמשחה הקרוב ניתן יהיה לבחור מקצה לפי יכולתכם. משחה קף קרמל נועד להעלות את המודעות למקרי מוות לבבי פתאומי בקרב צעירים וילדים. האירוע נערך בשותפות של בית החולים רמב״ם יחד עם עיריית חיפה ועמותת שוונג. השנה אתם מוזמנים להצטרף לקבוצות שחיינים מגוונות, כולל קבוצה מחול ושחיינית אמריקאית ידועה שמחזיקה בשיאי עולם שעתידה להגיע לשחות גם היא. פרטים נוספים ניתן למצוא באתר האינטרנט של בית החולים ובכתובת שמופיעה על המסך. זהו, עד כאן מהדורת החדשות שלנו להפעם. אתם מוזמנים לעשות לנו לייק ושיתוף בפייסבוק, בטוויטר, ביוטיוב ובאינסטגרם. תודה לכם על הצפייה ולהתראות בעדכון הבא.